היי, איזה כיף שאתם פה. אני שמחה שבחרתם בקורס שלי על כלים לחיזוק הערך העצמי, ואני בטוחה שהקורס הזה יתרום משמעותית לשיפור איכות החיים שלכם והתחושות שלכם כלפי עצמכם. אז מי אני? קוראים לי דוקטור מיכל וייס ואני פסיכולוגית קלינית מומחית. אני מטפלת מזה כ-15 שנה במבוגרים, מתבגרים וילדים, ובמגוון רחב של בעיות נפשיות כמו דיכאון, חרדה, משברי חיים, טראומה ועוד. למדתי את התואר הראשון בפסיכולוגיה באוניברסיטת תל אביב, תואר שני בפסיכולוגיה קלינית באוניברסיטה העברית בירושלים, ושם גם עשיתי דוקטורט שנושא המחקר שלו היה הערך העצמי והנרקיסיזם. והקשר של השניים האלה לדפוסי חשיבה, חרדות, רגשות שליליים ומצבים חברתיים ובין אישיים. הצגתי את המחקר שלי בכנסים ברחבי העולם, אולי לא תזהו אותי בתמונות בתקופת השיער החלק שלי, בפאנלים לצד גדולי החוקרים של הפרעות אישיות בעולם. פרסמתי מספר מאמרים בכתבי עת מדעיים בנושא האישיות הנרקיסיסטית והאישיות הנמנעת, וגם מספר מאמרים בנושא טיפול בהפרעות חרדה וחשיבות הברית הטיפולית. למדתי והוכשרתי בגישות טיפול שונות, בהם הגישה הדינמית, טיפול קוגניטיבי התנהגותי, CBT, טיפול דינמי חווייתי מואץ ADP, והיום אני משלבת בין הגישות האלה בטיפול בקליניקה הפרטית שלי שאתם רואים כאן ברקע. לאורך השנים שבהם אני עוסקת בתחום, תמיד שילבתי בין עולם האקדמיה ועולם הטיפול, אבל כשסיימתי את הדוקטורט החלטתי להשקיע את כל כולי בטיפול בקליניקה, והסיבה היא שאני מרותקת מהאפשרות ליישם את הידע ולעזור למטופלים שלי לעבור את התהליך הנפשי שהם עוברים. זה תמיד מרגש אותי ומרתק אותי מחדש, ואין סיפוק גדול יותר מלראות בן אדם הופך למודע יותר, שלם יותר, ובסוף גם חווה שקט נפשי גדול יותר, אושר גדול יותר, ואני ממש ברת מזל שיש לי את הזכות ללוות אנשים בדרך הזאת. אני יצרתי את הקורס הזה כדי ללמד כלים לעזרה עצמית לחיזוק הערך העצמי, כדי להגביר את החמלה העצמית, האהבה העצמית, הכבוד העצמי, ובכך גם לעזור לאנשים לשפר את מצב הרוח ואיכות החיים שלהם. דבר אחד שאני רואה בקליניקה שלי שוב ושוב זה שערך עצמי נמוך נמצא בבסיס של הרבה מצוקות נפשיות. אנשים באים לטיפול כי הם מרגישים מדוכאים, חרדים, או שמשהו לא הולך להם בחיים כמו שהם רוצים, הזוגיות או הקריירה או ההורות, אבל עם כל כך הרבה מטופלים אני מוצאת שאם מסתכלים מספיק עמוק, בסוף חסרה שם אהבה עצמית, חמלה עצמית והערכה עצמית. ואם אני מכוונת איתם לשם, הטיפול נהיה עמוק יותר ובסופו של דבר גם יעיל יותר, והתוצאות נשמרות לאורך זמן ארוך יותר, שזה הכי חשוב. למעשה הניסיון שלי הוביל אותי לראות שבלי ערך עצמי בריא ויציב לא ייתכן אושר, ובדרך כלל תהיה איזשהו סוג מסוים של מצוקה נפשית. ובנוסף, ערך עצמי נמוך או לא יציב יכול לגרום לכך שלא באמת נמצא את הפוטנציאל שגלום בנו, שלא נחיה את החיים שאנחנו באמת רוצים לחיות בהתאם לבחירות שבאמת היינו רוצים לבחור. אז בואו נראה איך זה יכול לבוא לידי ביטוי. למשל, ניקח את התחום החברתי. אם אנחנו לא מרגישים בטוחים בעצמנו בסביבת אנשים, אנחנו יותר מתביישים לדבר, יותר נחבאים על הכלים, מפחדים לקבל דחייה או ביקורת, ואז אנחנו גם לא מעזים, אנחנו מוותרים אולי על מפגשים ואירועים, אנחנו יוזמים פחות, אנחנו יוצאים פחות, ככה אנחנו גם מגנים על עצמנו, אבל באותה נשימה אנחנו גם מונעים מעצמנו חוויות של הצלחה, שתחזקו את הערך העצמי שלנו. אנחנו נשארים מוגנים, אבל גם לא מתפתחים, ולכן נשארים מפוחדים. זה יכול לבוא גם לידי ביטוי בתחומים אחרים, כמו למשל אולי אנחנו מפקפקים ביכולות שלנו, ולא מעזים לנסות ללמוד את מה שרצינו, כי מה, עכשיו יש לי סיכוי לשפר פסיכומטרי? או שאנחנו לא מאמינים שאנחנו באמת ראויים לקידום בעבודה, או להעלאת שכר, ולכן אנחנו גם לא דורשים את זה מהבוס שלנו, או לא שולחים בכלל קורות חיים למשרות מסוימות, שאולי היו יכולות להתאים לנו. ההשפעות של ערך עצמי נמוך ניכרות גם בתוך מערכות יחסים קרובות. הנטייה להיות ותרן או ותרנית מדי, לרצות, לא לשים גבולות, או הפוך, לשים גבולות בצורה יותר מדי תוקפנית, הרבה פעמים מה שעומד מאחורי זה הוא שאנחנו לא מרגישים בכלל שאנחנו ראויים לאהבה. זה יכול בכלל להקשות עלינו למצוא קשר חברי או רומנטי, אבל לא רק, למצוא קשר זה לא סוף הסיפור. איך הקשר הזה מתנהל אחר כך ביום יום, כמה הוא יהיה מוצלח, מכבד ומספק, זה תלוי מאוד בערך העצמי שלנו. כמובן יש גם את הנושא של דימוי גוף, שהוא גם תחום שלם בנושא הערך העצמי, ואנחנו נקדיש לו שיעור שלם. אבל אנחנו רואים שערך עצמי וקבלה עצמית הם רלוונטיים בכל תחום משמעותי בחיים שלנו, ולגבי כל תפקיד או תחום שאנחנו עוסקים בו, וגם שהתחומים השונים משפיעים אחד על השני. אם דימוי הגוף שלי נמוך, אולי זה משפיע על הערך העצמי שלי במפגשים חברתיים וכן. אז אם נסכם רגע את השאלה למה ערך עצמי בריא זה חשוב, אמרנו קודם כל זה תנאי הכרחי לאושר, והצד השני של הדבר הזה הוא שערך עצמי לא בריא מוביל למצוקה נפשית. אנשים שסובלים מערך עצמי נמוך הרבה פעמים נתונים למצבי רוח לא טובים, לדיכאונות, לחרדות, לתחושות של בדידות, ולפעמים גם לכעסים מרובים, ולא תמיד התחושות האלה בכלל מגיעות למודע.
לפעמים סתם מלווה אותם תחושת נחס, מצב רוח ירוד שלא תמיד ברורה הסיבה הישירה שלו, וכן הלאה. בניגוד לזה, אנשים בעלי ערך עצמי בריא, ושימו לב שאמרתי בריא, לאו דווקא גבוה, ואנחנו נדבר על ההבדל הזה בהמשך, יותר מקבלים את עצמם, יותר סלחניים לעצמם, פחות נתונים למצבי רוח, שביעות הרצון שלהם מהחיים עולה, הקשרים הבין אישיים שהם מקיימים יותר טובים, ויש להם יותר משאבים להצליח במטרות שלהם בחיים. וכמו שאמרנו קודם, ערך עצמי בריא מאפשר לנו להשיג יותר מהחיים, למצות אותם יותר, ולהגשים יותר את השאיפות שלנו. כך שהנושא הזה הוא סופר חשוב, בעצם כל אחד ואחת יכולים להפיק תועלת מהידע והכלים שאני הולכת להעביר לכם בקורס הזה. הידע והכלים שאני מלמד בקורס מבוססים גם על ניסיון קליני שלי ושל האחרים, וגם על מחקרים מדעיים וקליניים שנעשו ב30 השנים האחרונות. כאמור, אני למדתי והתמחיתי בתחום הזה ספציפית במהלך הדוקטורט, וגם הייתה לי הזכות להוסיף מחקרים משלי שערכתי עם הצוות שלי באוניברסיטה העברית בירושלים, במחלקה לפסיכולוגיה, והם התפרסמו בכתבי עת מדעיים, ביניהם Psychotherapy Research, Assessment, Current Psychology, Cognitive Therapy and Research ועוד ועוד. המחקר הזה זכה להערכה והכרה בכל העולם על ידי גדולי המומחים בתחום. מאוד מרגש אותי הרעיון של להפיץ את הידע הזה לכל מי שצריך אותו, גם מי שלא יכול מסיבות שונות ללכת לטיפול פסיכולוגי, ואני מקווה שגם אתם מתרגשים להיות כאן, כי אתם עומדים בפני שינוי מבורך בחיים שלכם. אז זה אולי הרגע לתת לעצמכם חיזוק חיובי, איזה כל הכבוד כזה מהלב, כי בחרתם להיות כאן, וזה אומר שבחרתם להעניק לעצמכם משהו טוב, ושהרגשתם שאתם ראויים לכך, ושאתם מעוניינים לעשות עבודה בתהליך עם עצמכם. לא כל אחד מספיק מודע לכך שהוא צריך לעשות שינוי, ומוכן לקחת על עצמו צעד אקטיבי לעשות את השינוי הזה. אז אני שמחה מאוד גם בשבילי, גם בשבילכם שאתם כאן, ושעשיתם את הצעד הראשון לקראת שינוי. והנה כאן אני רוצה להדגיש משהו חשוב. עשיתם צעד, אבל זה רק הצעד הראשון. חשוב שתבינו שזה קורס לעזרה עצמית, עם היתרונות והחסרונות של הדבר הזה. כדי שתצליחו לחולל שינוי בחיים שלכם, לא מספיק רק לצפות בקורס, צריך גם לתרגל, לעשות, לשמוע את הדברים שוב ושוב. הקורס פתוח לכם לשנתיים, זה זמן מספיק לעשות לפחות 2 או 3 סבבים של לשמוע את כולו ולתרגל אותו, ואז לעשות עוד רענון ועוד אחד. מניסיוני, יותר זמן מזה זה כבר לא יעיל לתת, כי אנשים אומרים לעצמם, טוב, יש לי את זה להרבה זמן, זה לא דחוף לי עכשיו. אני רוצה לשאול אתכם, יש משהו יותר דחוף עכשיו מהאושר שלכם? אז בואו נעשה מעכשיו הסכם שהאחריות שלי, פה היא להעביר לכם את כל הידע והכלים, והאחריות שלכם היא להקשיב בקשב רב לכל השיעורים, לתרגל את כל התרגילים, והכי חשוב להתמיד בהם. אתם תראו שאני מלמדת אתכם כאן כלים שהם כמו תרגול כושר. אפשר לראות את זה כמו לשמור את שריר הנפש שלכם בכושר טוב. זה דורש אימון והתמדה יומיומיים, ממש כמו כושר גופני. הרי אם תלמדו איך לעשות סקווטים ותעשו את זה פעם אחת, אתם תראו שינוי? ברור שלא. הנפש שלנו מאוד דומה, צריך לתרגל את החיובי כדי שהוא יהפוך להרגל. זה נקרא לכוות את המוח, בניו אייג' לפעמים קוראים לזה לייצר מציאות, אבל זה סך הכל משהו מאוד הגיוני ורציונלי, לא מיסטי בכלל. המוח שלנו גמיש, המחשבות שלנו בסוף משפיעות על המציאות שאנחנו מייצרים. כדי לתרגל אנחנו צריכים גם להבין למה אנחנו עושים את זה, אבל גם להתמיד בעבודה הקשה, שלפעמים היא לא רק כיפית, לפעמים היא גם קצת חופרת, לפעמים היא גם קצת מעלה דברים לא נעימים. אז האם אתם מוכנים לכך? אם לא, הכל טוב, כמו שאמרתי לכם מראש, יש לכם את הזכות להתחרט וגם לקבל החזר כספי, וזה בסדר. עבודה עצמית כזאת לא מתאימה לכולם וגם למי שכן, לא בכל תקופה בחיים. אז נסכם, כדי לייצר שינוי אמיתי בחיים שלכם, אתם צריכים לקחת על עצמכם התחייבות. התחייבות למה? להקשיב לכל השיעורים, לתרגל בהתמדה ולהבין ששינויים אמיתיים לא קורים במכה, אלא הם דורשים זמן ותרגול. הקורס בנוי מ-18 שיעורים בערך חצי שעה עד 40 דקות לשיעור. השיעורים מרכיבים 6 מפגשים או 6 מודולות. כל מודולה 3 שיעורים. אני ממש ממליצה לכם להחליט שעכשיו זה משהו שאתם נותנים לעצמכם, מפנים לו זמן בלוז ויושבים כל שבוע או כל שבועיים על מודולה אחת ואחת בלבד. זה ייתן לכם את החוויה הכי מקיפה ומלאה, כי כל מודולה מדברת על נושא אחר. אל תרוצו ותעשו בינג' על כל הקורס, כי שינוי נפשי אמיתי לא יכול לקרות בבינג', זה סתם יאכזב אתכם. ומצד שני גם אל תתמהמו, רכשתם את הקורס עכשיו, הרגשתם את הצורך עכשיו, תנצלו את המומנטום, תפנו 2.5 אחת לשבועיים, תקראו לזה דייט עם עצמכם, ופשוט תשבו לכם בחדר נעים ותשקיעו בעצמכם את המתנה הזאת. 1 לשבועיים, 6 פעמים, זה לא יותר מדי זמן, ובטח שלא כשמדובר בנפש היקרה שלנו. ועכשיו כמה נקודות חשובות שחשוב לי להזכיר לפני שאנחנו נתחיל. זה דברים שחתמתם עליהם בהסכם, שחתמתם עליו לפני ששילמתם על הקורס, אבל אני חוזרת עליהם כדי להדגיש אותם. דבר ראשון, קורס מקוון לא מחליף טיפול פסיכולוגי. אני לא אכיר אתכם אישית ואני לא יכולה להיות אחראית בשום צורה או דרך למצבכם הנפשי. השימוש בקורס והיישום שלו
הוא אך ורק באחריותכם. בכל מקרה של מצוקה נפשית או רפואית אתם צריכים לפנות למומחה המתאים. אם אתם חווים מצוקה נפשית משמעותית, אם אתם לא יוצאים מהמיטה, אם התפקוד היומיומי שלכם נפגע בצורה משמעותית, אם אתם במצב רוח רע רוב הזמן, כבר זמן מה, או לא נהנים מדברים שפעם כן נהניתם מהם, יש לכם מחשבות אובדניות, אם אתם סובלים מאלימות או מפגינים אלימות כלפי אחרים, אם אנשים אחרים חושבים שיש לכם רעיונות משונים, או שאתם שומעים או רואים דברים שאחרים לא רואים, אם אתם סוחבים טראומה קשה, כמו פגיעה מינית או הימצאות במצב מסכן חיים כמו פיגוע, לחימה או תאונה, ואתם חווים מצוקה כמו פלשבקים, סיוטים, ניתוקים, אתם צריכים לפנות לעזרה נפשית. הקורס הזה לא מספיק כדי לעזור לכם ואתם זקוקים לטיפול אישי אצל מומחה בריאות הנפש כמו פסיכולוג או פסיכיאטר. אתם יכולים לפנות למוקד עזרה נפשית כמו ער"ן שהמספר מופיע פה על המסך, שם הם ידעו להכווין אתכם, וגם אפשר לפנות דרך קופות החולים שלכם או לחפש באתר של קופות חולים מטפלים בהסדר כדי להגיע לטיפול פרטי מוזל, או כמובן לפנות לטיפול פרטי באזור המגורים שלכם. אם אתם במצב אקוטי, תפנו לרופא שלכם ותבקשו הפניה למיון. אני מדגישה, אל תישארו עם זה לבד. תנו לאנשים שמומחים בזה לעזור לכם ואפשר לעזור. הנקודה השלישית היא שהקורס מיועד לאוזניכם ועיניכם בלבד, השקעתי בו שעות רבות של עבודה, ומי שלא רכש אותו באופן ישיר הוא לא רשאי להשתמש בו או בחומרים שלו. כמובן שאסור להקליט, להעתיק, לאחסן, לשדר לצד שלישי או לעשות כל שימוש בקורס ובתכנים שלו מעבר לשימוש אישי של מי שרכש את הקורס. אתם גם חתמתם על זה כשהסכמתם לתנאי השימוש ברכישת הקורס, ואם התנאי הזה יופר אני לא אהסס לנקוט באמצעים משפטיים ולהגן על זכויות היוצרים שלי. ליד כל שיעור מופיע לינק למשוב, זה ממש יעזור לי אם תמלאו משוב ותגידו מה לדעתכם היה טוב ומה פחות, כדי שאני אוכל להשתפר. אז מה עכשיו? אתם מוזמנים להמשיך לשיעור הראשון, ואני שוב חוזרת על ההמלצה החמה שלי לפנות זמן ולהקשיב לכל המפגש הראשון. כדי לעבור משיעור לשיעור חשוב לסיים את השיעור הקודם, ללחוץ למטה על הכפתור של השלם שיעור והמשך לשיעור הבא, אחרת השיעור הבא לא ייפתח. מצורף פה לשיעור המבוא קובץ של חוברת עבודה, תורידו אותה ותדפיסו, היא תעזור לכם בשיעורי הבית, ולכל מפגש מצורפים קבצים שרלוונטיים לאותו מפגש. אם נתקלתם בבעיה כלשהי, אתם מוזמנים לרשום לכתובת הזאת, וכמו כן אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת וואטסאפ, שבקישור שגם הוא מצורף לשיעור המבוא, שמיועדת לשיתופים למי שמעוניין וגם לשאלות. אז לפני שניפרד להפעם אני רוצה להגיד לכם שאתם מתחילים עכשיו מסע מופלא, ולא סתם, מסע שיש עדויות מחקריות לתוצאות שלו. אנחנו הולכים לדבר פה על ערך עצמי בכל מיני שפות של פסיכולוגיה קלינית, נלמד על הידע והכלים שתורמות לנושא הגישה הפסיכודינמית, גישת ה-CBT, גישות גל שלישי כמו ACT ו-ADP, מיינדפולנס, TFT ופסיכולוגיה חיובית. לא בכולם אנחנו נעמיק באותה מידה, לחלק יש המון ידע בכלים שקשורים לנושא שלנו, ומחלק אנחנו ניקח קצת. אבל בכל מקרה יש הרבה עדויות מחקריות שעוד הולכות ומצטברות כל הזמן, לכך שהשיטות האלה יעילות לתחום הערך העצמי, ושאנשים שטופלו בהם או תרגלו כלים מתוכם, דיווחו על שיפור, והתוצאות גם החזיקו מעמד לאורך זמן, שזו החוכמה גדולה. אני ממש מתרגשת ושמחה על כל אחת ואחד שמחליטים להצטרף איתי למסע, מחכה לשמוע מכם, מאחלת לכולכם קורס מענה, אפקטיבי, מעניין ופותח הזדמנויות חדשות. אם הגעתם עד כאן, זה אומר שכבר עשיתם דרך משמעותית בלהבין משהו על הדברים שמעכבים אתכם בחיים, ואתם עושים צעד אקטיבי על מנת לחולל שינוי ותנועה בחיים שלכם, ועל זה כל הכבוד. ועכשיו, קדימה לעבודה.